באמת 20 שנה עברו מאז הגירוש. אנחנו התגוררנו ביישוב נצרים, וגורשנו מהבית שלנו בנצרים, שהיה באמת מקום פורח מכל בחינה שהיא. והיה לי גם אז בן בסדיר בציר פילדלפי, והם יצאו מציר פילדלפי שלא מרצונם. הדגל של ציר פילדלפי נמצא אצלנו בבית, והיום אנחנו חוזרים. יש לי בנים עכשיו בעזה, אני כבר משמחת תורה לא ישנה בלילה. אני מאוד גאה בבנים שלי. היום אמרו לי שישמרו על עצמם, אמרתי לא, הם באים לשמור על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא שומר עליהם. הם לא באים לשמור על עצמם, הם באים לשמור על עם ישראל. ויש ציבור מאוד גדול של חיילים שנמצאים שם כמעט שנתיים בשביל לנצח את המלחמה הזאת, בשביל להוציא את החטופים, אבל לא רק. זה מאוד מאוד חשוב, הכאב הזה קיים אצל כולנו, אבל זה לא המטרה היחידה של המלחמה הזאת. וכמו שאת אמרת, אין דם שיותר קדוש מדם אחר. יש משפחות שכולות שלא נמצאות פה, הן כאובות מדי. יש משפחות של פצועים שלא נמצאים פה, כי הם ליד החולים שלהם בבתי החולים. ויש משפחות של חיילים שיום יום שעה שעה מתפללים עליהם. לי אישית יש 8 לוחמים שבמשך השנתיים האלה נמצאים, משפחות מאוד מאוד גדולות, עם 10 ילדים, 9 ילדים, 8 ילדים, כמעט כולם מתנדבים. אני אומרת את זה לא בשביל להשוויץ, וזה באמת גאווה גדולה, אלא בשביל לומר שיש ציבור מאוד גדול שזה מערך החיים שלו. יש יישובים שלמים שאין גברים בבית, אין, בבתי הספר אין מורים ממין זכר, וכל המורות הן מגויסות, כל המורות, 100% מהיישוב מגויס, וזה לא יום, וזה לא יומיים, וזה לא חודש, וזה לא חודשיים, והדבר הזה חייב להוביל למקום הנכון. ואני מסכימה שאם אנחנו לא נדבר דיבורים של אחדות, דיבורים של ניצחון, כמו שיושב הראש דיבר כל כך יפה, נהניתי לשמוע את הדברים שלך, דברים מרוממים, דברים מאחדים, דברים שנותנים עוצמה וכוח, ואנחנו כל כך צריכים להיות במקום הזה, ולא במקום של ההתבחיינות, ובמקום של הרפיסות, ובמקום שמה עשו לנו ומה שתו לנו. לא, אנחנו נשתה להם ואנחנו נעשה להם, ואנחנו עושים להם, ואנחנו הרסנו חלק גדול מעזה, ואנחנו במקום טוב, ואנחנו נמשיך לעשות את העבודה כמו שצריך. אני כן מבקשת, א', לשמור על חיי החיילים שלנו, שאם יש תוכנית, שהתוכנית תהיה אחראית, ושלהתחיל עם קודם כל כיתור ועם מצור גמור, משהו שעוד תוכנית האלופים עוד בתחילת המלחמה, זה מה שהיה מדובר. קודם כל לחתר אותם, וקודם כל להתיש אותם ולעייף אותם ולהרעיב אותם, שהם יהיו במצב של קנייה, ולא לסכן שוב חיילים כמו שהיה במבצע גדעון, שלא התקדמנו בכלום, ורק הפסדנו 10 חיילים. אני גם הייתי מציעה שוב להרחיב את השורות. זה שיש ציבור גדול שבשם התורה נמנע מלהתגייס, זה דבר חמור. בדיוק עכשיו חבר הכנסת שנכנס יכול לשמוע גם את דבריי. זה מלחמת מצווה, זה מלחמה שיוצאים גם חתן מחופתו וכלה מחופתה. זה מלחמה שבו אנחנו עומדים על המשמר, אנחנו מקיימים את מצוות ואהבת לרעך כמוך, לא תעמוד על דם רעך. זה הזדמנות שלא תחזור, זה זכות להיות שם. מי שנוטל מעצמו את הזכות, הוא בעצם מבטל את המצוות הכי חשובות בתורה. בלימוד תורה זה על מנת לקיים, לשמור ולעשות, ולקיים את דברי התורה הזאת. ואני לא יכולה לשתוק על הדבר הזה. אני חושבת שזה חייב להיאמר, גם כדי שהתורה לא תתחלל. התורה אומרת לנו להילחם. הבנים שלי הולכים להילחם בגלל התורה, לא למרות התורה. בגלל התורה הם הולכים להילחם, עוזבים משפחות של 10 ילדים במשך שנתיים, בגלל שככה התורה אומרת, ולא אחרת. ושלא יצויר שהתורה שלנו היא תורה שהיא תורה עקומה, שאומרת שיהיו כאלה שילחמו ואחרים שישבו. אין דבר כזה, התורה לא אומרת את זה, לא קיים. אז זה עוד משהו שרציתי לומר, לא כדי חס ושלום לפגום באחדות המתבקשת, אבל אחדות אומרת מעשים, לא דיבורים. מי שרוצה אחדות הוא חייב להיות חלק מהמארג של עם ישראל, ואימו אנוכי בצרה, ואימו אנוכי בזכות הגדולה
להיות חלק מהימים הגדולים האלה, מהמלחמה הצודקת ביותר שיש לנו. ותודה רבה על ניהול הוועדה הזאת בצורה כל כך אלגנטית, וכל כך ציונית, וכל כך מדויקת. תודה רבה. תודה לך.